לבנת, לבנת פורן. עמותת אח בוגר, אחות בוגרת ישראל, שפועלת כאן מ-2003, מתרחבת, פותחת שני סניפים חדשים בעכו ובחרמיאל, ומגייסת מתנדבים, וזו סיבה מצוינת לשוחח עם רועי פלפל, מנכ"ל העמותה. שלום לך. היי, שלום. מה זה אח בוגרת, אח בוגר, אחות בוגרת? השם הוא אח בוגר, אחות בוגרת ישראל. זה חלק מארגון בינלאומי, עמותה בינלאומית, שהוקמה לפני למעלה מ-100 שנים בארצות הברית, במטרה לתת מענה לילדים ונוער שמגיעים מרקע של חוסר דמות של אב או אם, על ידי מתנדבים שנמצאים איתם שעתיים בשבוע. אנחנו למעשה מאפשרים להם איזושהי דרך חדשה ומסייעים להם שעתיים בשבוע. זה נשמע קצת מעט זמן, זה מספיק כדי למלא את כל החוסרים? לא מספיק כדי למלא את כל החוסרים, ואנחנו, הסלוגן שלנו אומר שעתיים בשבוע חיים שלמים. זאת אומרת, תחשבי שלך יש איזושהי פגישה מסוימת קבועה שאת מבצעת עם מישהו, זה יכול להיות חבר טוב, חברה טובה, או אפילו איש מקצוע, שאת הולכת אליו פעם בשבוע לאורך שנים, זה דבר שיכול לחולל שינוי משמעותי, בוודאי, בחיים של כל אחד. איזה פעילויות מעבר לקוריקולום הרגיל של שעתיים בשבוע אתם עושים? אוקיי, אז תראי, כל ילד בתוכנית למעשה בונים לו איזושהי תוכנית לפי הצרכים שלו. אנחנו עובדים עם ילדים שמגיעים מרקע של חוסר כלשהו בחיים שלו. הם מגיעים אליכם דרך משרד הרווחה, נכון? הם מגיעים אלינו דרך משרד הרווחה, דרך, לא משרד עצמו, אבל דרך הרשויות, דרך רשויות החינוך והרווחה בערים השונות. אנחנו בשנה האחרונה נתנו שירות ל-470 ילדים באמצעות מספר זה של מתנדבים. תכף נדבר גם קצת על מי הם המתנדבים שלנו. ולאחרונה הקמנו שני סניפים חדשים בעכו ובכרמיאל, בשיתוף פעולה עם הביטוח הלאומי ועם קרן רש"י. והילדים מופנים אלינו למעשה דרך הרשות, ואנחנו מאתרים באוכלוסייה אנשים טובים, אנשים טובים באמצע הדרך. אתם מאתרים או פונים אליכם? גם וגם. זאת אומרת, אתם יכולים לפנות אליי פתאום ככה באמצע היום? אנחנו היום משתמשים בכלים שיווקיים כמו בפייסבוק, כמו בגוגל, כן, שאם תכתבי שאת מחפשת. מי הוא החונך, מה הפרופיל של חונך אידיאלי בעיניך? אז אח הבוגר, אין דבר כזה אח בוגר אידיאלי. אני יכול להגיד לך שלכל ילד בתוכנית מצמידים, בז'רגון שלנו זה נקרא להצמיד, מתנדב שמתאים לאותו ילד, ילדה, נער, נערה. דבר שהוא, אנחנו לא מערבבים בין המינים, זאת אומרת אישה תהיה עם ילדה וגבר יהיה עם ילד מסיבות מובנות. כאשר לילד, דרך אגב, יש מעקב אחרי החונכות? כן, ההישגים, אחרי מה קורה שם? כן, אז למעשה כל מי שניגש אלינו ורוצה להתנדב אצלנו, שאנחנו מאתרים אותו, הוא עובר תהליך מאוד מאוד מסודר ומובנה של קבלה. זה למעשה כמו להתקבל למקום עבודה מאוד מאוד ייחודי, או כמו להתקבל לאיזושהי סיירת של מתנדבים. אנחנו בוררים את המתנדבים שלנו בפינצטה, ובמהלך כל תקופת ההתנדבות שלהם הם עוברים הכשרה שמדברת על המאפיינים של הגיל המודרך, שמדברת על זיהוי פגיעות אצל ילדים. אם יש ילד שיש לו בעיה של מופנמות כלשהי או כישורים חברתיים, אז כל ילד בתוכנית בונים לו למעשה תוכנית אישית בשיתוף פעולה של העובדת הסוציאלית שלנו יחד עם המתנדב, עם האח הבוגר או האחות הבוגרת, ומקבלים את הילד הזה לאורך שנים. זה מה שלמעשה מייחד את התוכנית שלנו מכל מיני תוכניות אחרות. כמו פרח למשל, והמתנדבים לא מקבלים תמורה. המתנדבים אינם מקבלים תמורה. חוץ מאשר כמובן תמורה העיקרית שהיא סיפוק ועניינים נפשיים. נכון, הם לא מקבלים נפשיים. תמורה כספית, הם מקבלים אבל באמת חיים שלמים עם אותו ילד או ילדה. כי למעשה כולנו, את יודעת, אנשים מתנדבים מכל מיני סיבות. ומקבלים המון המון סיפוק אישי. גדול הנותן מה מקבל. נאמר במקורותינו. אז באיזה גילאים החונכים, האחים הבוגרים האלה? אז אנחנו, הגיל הממוצע של מתנדבים אצלנו בעמותה הוא 29. אז יש לנו חבר'ה בני 20, ויש לנו גם חבר'ה עד גיל 60. 40, כן.
כן, יש לנו בשלל גילאים, אנחנו לסניפים הספציפיים שאנחנו עכשיו מכוונים לגייס אליהם מתנדבים, באקו ובקרמיאל, אבל יש גם ערים נוספות, כמו מגדל העמק, חולון, תל אביב, ירושלים, באמת אפשר להיכנס לאתר אינטרנט שלנו ולקרוא על, על כל הפעילות, איך אפשר להתנדב בעמותה ועל תהליך הקבלה, אז באמת אנחנו מנסים לייצר אנשים מצוינים, לא פחות ממצוינים, שיעברו אצלנו תהליך של קבלה לעמותה, שהוא תהליך מורכב, אנחנו עושים אותו, מסבירים פנים ועושים אותו במקצועיות מלאה ובדיסקרטיות, ואז אנשים מתקבלים להיות אצלנו, מתנדבים בעמותה, ותוך כדי ההתנדבות הם גם זוכים לקבל המון המון, זאת אומרת, כל מיני פעולות חברתיות ביחד עם הילדים, רק של המתנדבים. דרך אגב, בעוד כמה ימים, ב-13 בפברואר, יש לנו אירוע ממש ממש ייחודי, שלא שמעתי שעושים כמותו במדינת ישראל, שזה נקרא הרקדת התרמה. מעניין, נכון? מאוד. במרכז מירב בקרמל, יש לנו שיתוף פעולה עם בחור מקסים מקסים, ששמו ירון, ירון קרמל, ושהוא מרקיד ריקודי המקצועי מחיפה, הוא הכי ידוע והכי מפורסם בחיפה, מי שמכיר אותי, הנה אני עושה לו יחס פרומו, כן. הוא בחור פשוט זהב, אז הוא קורא את כל ההכנסות שלו מאותו אירוע, מאותה הרקדת התרמה, שכל האנשים באים באותו ערב ומשלמים איזשהו מחיר מיוחד, וכל הכסף הולך... יפה. מי מתקצב אתכם בשוטף? אז התקצוב שלנו נעשה מכל מיני מקורות. מן הגורן או מן היקב, אני משערת? באמת, מי גם מתורמים פרטיים, שגם מי ששומע אותנו יכול להיכנס לפייסבוק שלנו ולעשות גוגל הלך בוגר, מיד אפשר להגיע אלינו, וגם משרדי ממשלה שותפים בתוכנית, כמו שאמרתי מקודם, ביטוח לאומי, גם קרן רשי. אבל אתם עמותה בגדול, אתם לא... אנחנו עמותה בגדול וגם בקטן, אנחנו עמותה שמקדמת את הפעילות הזאת, אנחנו נותנים שירות ב-2015 נתנו שירות לכמעט 500 ילדים. ואתם עושים מלאכת קודש, ומי שרוצה להתנדב יכול להיכנס לאתר שלכם ולהירשם? כן, כן, פשוט לכתוב בגוגל, אח בוגר, מגיעים אלינו, ממלאים טופס, חוזרים. ואם אתם צ'אמפס, אז תקבלו גם. אנחנו מתים לקבל עוד מתנדבים מצוינים. אנחנו כל שנה קולטים, בשנה שעברה קלטנו כמעט 200 מתנדבים. וואו. שירותנו מאוד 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 התרחבנו. ומאוד גדלנו, אנחנו נותנים היום שירות באמת כמעט ברוב הערים המרכזיות הגדולות בוודאי, ומתרחבים עכשיו, בקרוב ניתן שירות גם במגזר הבדואי בנגב וגם באשדוד, ואנחנו מתרחבים לעוד ועוד מקומות. כן תרבו וכן נימתו אלה שזקוקים לכם כל כך, אבל לצערנו זה לא ככה, אנחנו יודעים את זה. אלה רק גדלים. אנחנו כרגע נותנים שירות, יש בהחלט הצרכים הם גדלים ומרובים, אנחנו פנויים כדי לתת את השירות, בשביל זה אנחנו נמצאים כאן. וגם בקרמיאל ובאקו. אח בוגר, אחות בוגרת ישראל, אם אתם רוצים להתנדב ואתם רוצים, כנסו לאתר הפייס של העמותה. תודה רבה, רועי פלפל. תודה רבה, רק חשוב להדגיש באמת שגם בקרמיאל וגם באקו זה נעשה בשיתוף פעולה עם הרשות המקומית. אנחנו באמת נחבק כל מתנדב שיגיע ונשתדל לתת. רק בשביל זה כדאי להגיע. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, להתראות. לכבוד העובדה ששמעון בוסקילה חוגג יובל,